שלום, אני המדר בן 15 מבית הגן. בבוקר אין שום תחושות, פשוט זה הרצון הזה להיות טוב ולהגיע לרמות הגבוהות פשוט נותן לי ותוכף אותי כל בוקר ואומר לי לקום מהמיטה ולא מתווכח. הייתי קטן, לא הייתי קם, הייתי ישן, הייתי משך ראשון, אבל כשהתבגרתי הבנתי שאני לא יכול לעשות את זה, ואם אני רוצה להגיע לרמות הגבוהות ביותר, שאני יכול להגיע לפחות. אני צריך לעבוד אחרי שאני יכול. אם זה אומר לקום בשש בבוקר ולעשות דברים שאחרים לא עושים, זה מה שאני אעשה. ואני חושב מה שעשה את ההבדל למעלה בסוף, זה יהיה מי שעובד הכי קשה, ומי שעובד הכי קשה בסופו של דבר יצליח. אני חושב שהחלום הזה, מאז שאני קטן, זה מה שגרם איתה, זה מה שנותן לי, דוחף אותי כל היום לקום בבוקר. אני מרגיש פשוט המקום שאני הכי אתקדם בו כשחקן וכאיש, כבן אדם, זה פה. האווירה שהמחנה נותן, או אווירה שונה, אווירה, אתה לומד כל יום דברים חדשים, אתה כל יום מוסיף לעצמך, אתה מוסיף לעצמך כבן אדם וכשחקן. האימונים והמאמנים מדהימים, השחקנים, האווירה, האם המחנה גילה, אני חושב שזה המקום שלה. אז אם אתה רוצה להתפתח כשחקן, כבן אדם, לא בן אדם יותר טוב, זה המקום שצריך להגיע אליו. אני לא חושב שהמחנה נותן לך את כל הצרכים ודואג לך להכל. I think it's best, כן. המטרה הקרובה שלי לשנה הזאת, זה להביא את הפועל תל אביב. אני בטוח שאני יכול לעשות את זה. אני בטוח שאנחנו נזכה בגביע. האליפות, העונה, זה מה שחשוב. אני מסתכל קדימה עכשיו, מסתכל לך רק לעתיד הקרוב למה שאני יכול לעשות עכשיו, אני רוצה להתקדם צעד צעד. אני רואה את עצמי בסוף שנה, אחרי שלקחתי דאבל, ואני לא מפחד להגיד את זה, ואני לא מפחד לחושש בכלל. אני חושב שמה שעשיתי פה והעבודה שהשקעתי, נותן לי את האפשרות הזאת לא לפחד בכלל להגיד את זה. אני חושב ש... step it up. מה שנתן לי כבן אדם וכשחקן, מאז שאני קטן יש לי את החלום להגיע ולהיות מקצוען, לשחק כדורסל ברמה מקצוענית. אני חושב שאני יכול להגיע ואני בטוח שאני אגיע לרמות הגבוהות, אני מאמין בעצמי במה שאני יכול לעשות. הרצון שלי לקום כל בוקר ולעשות מה שאני עושה, זה מגיע מתוך חלום. אני חולם על זה בלילה, אני קם בבוקר, אני עושה את זה מתוך רצון ומתוך חשק שאני חייב להגיע לשם. אני חושב שסטפ איתם זה המקום שאתה יכול לעבוד כל היום ולהשקיע את כל מה שאתה יכול בכדורסל, בחיים ובמחשבה ובענף משחק. סטפ איתם זה לא רק המקום לשפר את הכדורסל, זה מקום שאתה יכול לעבוד בו, לשפר את הראש שלך, להיות אדם יותר טוב, להיות אדם יותר טוב,